אדם בבית הספר. תפדל נאסר. נאסר, מורה למדעים, זין חד. אוקיי. אדם? הנה, קצת השתנה לנו, נכון, אני גם, תודה דליה שתיקנת, זאת הייתה השנה הראשונה שלי שנה שעברה, ואתם כבר השתתפתם גם שנה קודם, אז תודה על התיקון. ושנה שעברה יצא לנו לעבוד עם רים וג'יאן, שגם היה מאוד מאוד, היה מאוד כיף לעבוד איתם ולהכיר אותם, כמה שהספקנו. נכון, היו מחנכות חד. יפה, אז אוקיי, נעים להכיר את כולם. אז מי שלא מכיר אותי, אני גם אגיד מילה, אני אדם, לב, אני גר בגליל, באזור ערבה, וזה כרגע באיזה יישוב שקוראים לו לוטם, ואני מהנדס סביבה, עבדתי במקורות כמהנדס חוט מים במוביל הארצי, ובעוד תפקידי הנדסה של טיפול בשפחים בעיקר במקומות שונים, וסיימתי לא מזמן תואר שני בהנדסת סביבה, בטכניון, ופעם אפילו גרתי, פעם אפילו גרתי אצלכם בשכונה ברחוב הציונות, או אל ג'אבל, כמו שקראו לו פעם. אז אני ככה אוהב את האזור, מכיר את האזור, ושמח תמיד להגיע אליכם. נעים מאוד. אז הבנו, וגם דיברתי עם סמך בטלפון, והבנתי שיצאתם עם הרבה שאלות מהמפגש האחרון, גם בהקשר של איך בוחרים נושא בפרויקט, איך כל הדבר הזה בעצם הולך לעבוד, מה התהליך. אז נשמח שבאמת בואי ננסה למקד את זה מבחינת שאלות, מה בעצם הדברים שלא היו ברורים, ואני ואדם ננסה באמת לפרט לכם כדי שבאמת המפגש הבא כבר תגיעו שהדברים יותר ברורים, אנחנו בעצם כאן בשבילכם וגם כדי ללוות אתכם לאורך הדבר הזה גם בהמשך. אז אני אשמח לשמוע, כל נתחיל מהשאלות שהיו לכם, ואז נמשיך משם גם הלאה למעורבות גם בכיתות היותר גבוהות של כיתות ח' ומה אפשר לעשות בגילאים האלה. כן, זאת השאלה, מה אנחנו נעשה עם התלמידים, איך נערב אותם? ומה התפקיד שלנו, אנחנו כמורים ומורות? גם אנחנו חדשות פה, פשוט מאוד, שנה הראשונה שלנו, גם בהשתלמות, אני בעצם גם בכל הנושא הזה, אני לא יודעת כמחנכת כיתה ח' מה התפקיד שלי, פשוט מאוד. אוקיי, אם אפשר אני אענה רגע על זה, אם אפשר בקצרה רם, זה בסדר? בטח, מפה תוביל. כן, אני מקווה שלא יתנתק לי עם הקליטה פה, אבל קודם כל ברוכה הבאה ובהצלחה בבית ספר והכל חדש. מה עושים? אז קודם כל לגבי ההשתלמות, אני רוצה לספר לכם טיפה למה יש השתלמות מורים בכלל. הפרויקט שלנו עבד... לא שומעים בכלל. בלי השתלמות מורים. והוא לא יעמיס מעט... לא שומעים? לא שומעים. הלו, לא שומעים. אין קליטה, לא? אין קליטה. קודם שמעו אותך, אדם, אז אולי תחזור לאיפה שהיית. הלוואי. שומעים אותי עכשיו? אוקיי, אז בעיקרון הפרויקט עבד הרבה שנים בלי השתלמות מורים, אוקיי? עד פה שמענו. ולמעשה הוא באמת בנוי ככה שהוא לא יעמיס על המורות והמורים מעבר לתוכנית הלימודים, אלא ההפך, יסייע בהעברה של החומר שאתם מעוניינות להעביר ומעוניינים. אוקיי, אנחנו רוצים לבנות את הפרויקט סביב הנושאים שלכם חשוב, הנוסחאות שלכם חשוב להעביר, נושאי הלימוד שלכם. עשינו לתת הרגשה יותר טובה וצ'ופר כזה, ובאמת,
ככה נוצרה השתלמות, שיהיה איזשהו תגמול על השתתפות בפרויקט, כאילו לתת השתלמות רשמית, זה היה הרבה עבודה לייצר את ההשתלמות הזאת. מה שאני בסך הכל מנסה להגיד, שההשתלמות מורים לא דורשת שום דבר מעבר לעבודה עצמה בפרויקט, אוקיי? זה רק עניין רשמי כזה, בשביל שתקבלו גמול השתלמות. כן, הבנתי. אוקיי? כן, תודה. זה לגבי הנושא הזה קצת סדר. עכשיו, כששמנו את זה בצד, ואני ממליץ לכולם באמת להירשם וליהנות מהגמול השתלמות, כי אחרת סתם חבל. גם מי שהייתה שנה שעברה, אנחנו פתחנו השתלמות ב', אז אפשר לקבל עוד 30 שעות, אוקיי? אתה מתכוון אדם רים וג'יהן, נכון? רים וג'יהן, ודליה גם הייתה, לא? כן, אני הייתי גם. יפה. כאילו, היית בהשתלמות עצמה. שאבין, עכשיו זאת אותה השתלמות כאילו שעשינו בשנה שעברה, כאילו השנה לא יכולה להירשם. כן, עכשיו מי ש... אז אני אומר, יש לנו שלב ב', זאת אומרת, את יכולה לקבל גם השנה 30 שעות. זה פשוט רשום אחרת, זה כאילו השתלמות פרקטיקה, זה לא שם, פשוט מאפשר לך לקבל עוד 30 שעות. זה כאילו שלב ב'. אוקיי, הבנתי, בסדר. זה בזום, תגיד, בבקשה, זה בזום? יפה, ההשתלמות, קודם כל, שלחנו את הפרטים, של ההשתלמות. ההשתלמות בכללותה היא העבודה איתנו. אנחנו למעשה המנחים שלכם של ההשתלמות, והשעות שצריך לעשות בהשתלמות, זה לא כמו השתלמות רגילה שבאים, יושבים באיזה מקום ומחכים לשעה שתיים שהולכים הביתה. ההשתלמות עצמה זה העבודה איתנו. למשרד החינוך יש דרישות מסוימות כדי שהשתלמות תהיה באמת איכשהו רשמית וזה, הם צריכים נוכחות ודברים כאלה, אז אנחנו עשינו מפגש פתיחה, השנה זה קצת שונה בגלל הזום, אבל כן, הרוב זה יהיה בזום או בטלפון, אנחנו לא נגיע תמיד לבית הספר, גם כרגע השכבות לימוד שאנחנו מדברים עליהן לא מגיעות לבית ספר. הפרויקט שלנו מיועד לתלמידי ותלמידות חטיבת ביניים בעיקר, זאת אומרת גילאים של כיתה זין, ח' ת', לפעמים ו', ויכול להיות גם עד י' ב', כן? אבל השכבה הקלאסית שלנו זה זין, ח' וט'. זה ככה המומחיות שלנו. אנחנו כן פתוחים לעבוד עם כיתות אחרות, זה יכול לעבוד נהדר. אני מקווה שזה עונה קצת על השאלה, על חלק מהשאלות שהיו. כן. ועכשיו, איך נבחר את הנושא? יפה. כן, ואיך נערב את התלמידים? הנושא צריך, כדאי ש... מצוין. הנושא, כמה שזה יהיה נושא תראו, בואו נשים את הדברים על השולחן. מי שמוביל את הפרויקט זה המורים והמורות. אין, אף אחד לא יעשה את העבודה במקומכם. גם אם אנחנו מלווים ועוזרים ומפנים אתכם לתכנים, ועוזרים ברמה של תוכן וברמה של תיווך של החומרים וההתאמה בין הסיור הווירטואלי והמתודות וכל הדברים האלה, בסופו של דבר מי שרוב הזמן עובד עם התלמידים על הפרויקט, זה המורים. ולכן, כמה שהנושא שתבחרו יהיה יותר קרוב ללבכם, יותר קרוב למומחיות שלכם, יותר יעניין אתכם, אז זה יהיה לכולנו הרבה יותר קל, אוקיי? אוקיי. למשל, יש בתי ספר שהם מומחים ברובוטיקה ותכנות וזה, והם לוקחים, הכי קל להם לקחת פרויקט כזה, בא המורה למחשבים, עם כמה תלמידים ותלמידות מומחיות כאלה, כותבים קוד, אלה באים, מחברים איזה לוח ירוק, אני לא יודע אפילו איך זה עובד, פתאום יש להם רובוט, והם... זה, ככה הם עובדים.
יש כאלה שמעניין אותם נושא של אנרגיה, נושא של אספקת מים, נושא של שיטפונות, נושא של של איכות מים, של חקלאות. כל הדברים האלה יש בהם אלמנטים מאוד מאוד מעניינים ומרתקים מתחום המדע, שאפשר את כולם לחבר לנושאים של תוכנית הלימוד, ואנחנו יודעים החוצים את זה. קצת נעלם דעת. אז בעצם הנושא הוא מאוד גמיש, זה תוכנית שלנו. כן, סליחה, אני ממש מתנצל על הניתוקים, שומעים? עכשיו כן. סליחה, ממש מתנצל. אז בעצם הכל קשור למים, הרבה מאוד קשור למים, וזה התחום ליבה שאנחנו מתעסקים איתו. אז הנושא הוא מאוד גמיש. אני הבנתי משמח מהשיחה איתך שיש לכם איזשהו נושא שאתם חשבתם עליו כבר, והנושא של הידרופוניקה, נכון? כן, אני שאלתי על הנושא הזה, אם אפשר. לגבי הידרופוניקה. אז שוב, זה גם נושא שאנחנו יכולים לעסוק בו, יש לנו גם בחברה מישהו שמתמחה בזה, זאת אומרת שאפשר גם להתעסק בזה, ויש בתי ספר שגם לקחו את זה, בנוסף לנושאים שאדם גם דיבר עליהם. סליחה, אדם, שקטעתי אותך, פשוט זה היה משהו שהוא כבר היה חלק מהשיחה הקודמת שלנו, ורציתי להעלות את זה. לא, מצוין. מצוין שקטעת אותי. יכול להמשיך מהם. רק שאלה, רם, אם מחרנו בנושא זה, אם זה ניתן ליישום בבית הספר בלי התלמידים, זה מאוד קשה. אנחנו צריכים שתיתן לנו נושא שאנחנו יכולים ליישם אותו, גם אם היה עוד סגר שלישי חס וחלילה. זו שאלה מורכבת, שאלה טובה. אנחנו עכשיו, אני חושב שגם אדם ירחיב על זה מעבר למה שאני אגיד, אבל אנחנו בונים על זה שבהרבה מהנושאים יהיו לנו כבר סיורים וירטואליים, זאת אומרת, הרבה מהמעורבות של התלמידים, כשאתם שאלתם, זה אחת השאלות הכי בסיסיות שלכם, זה איך בעצם מערבים את התלמידים. אז זה נכון, התקופה הזאת היא מאתגרת והיא מצריכה למידה שהיא מאוד אינטראקטיבית ודינמית. אנחנו מבחינתנו עושים הרבה מאוד מאמצים גם כדי לייצר תוכן שהוא אינטראקטיבי וגם כדי להנגיש חומרים שלא היו בעבר אינטראקטיביים, להנגיש אותם בצורה כזאת שתאפשר לכם ללמד אותם. מה זה אומר בפועל מבחינה קונקרטית? זה אומר שאם פעם היינו מבקרים במפעל התפלה, או אם פעם היינו מבקרים בתחנת כוח, או אם פעם היינו הולכים בשטח ועושים דברים, אנחנו היום כבר מכינים את השטח, מכינים את עצמנו לאופן כזה שבו אנחנו לא נוכל לבקר במקומות האלה, ומכינים סיורים וירטואליים, זה אומר שחלקם כבר צולמו למען האמת ומוכנים. זה אומר שזה סיורים שהתלמידים יכולים דרך המחשב להיכנס, ולצפות בסיור, וזה לא איזה צילום וידאו, זה לא איזה סרט, זה ממש סיור וירטואלי, תלת ממד, שבו הילד מסייר במפעלים ורואה את הדברים, בהקשר של הנושא שיתבחר, אין לנו על כל המקומות שהיינו, אבל אנחנו עדיין בונים את חלק מהדברים, אבל הרבה מאוד מהדברים, יש לנו כבר סיורים כאלה מוכנים, למשל במפעל התפלה, שזה דבר שהוא מאוד מאוד מכניס את הילדים לתוך הדבר הזה, כי בתוך אותו סיור אינטראקטיבי שהילד מסייר בעצם במפעל. אני אשמח אם שומעים אותי טוב, אז... כן, כן. שומעים אותך, אדם. אוקיי, אז יופי. שאלה מצוינת, ובאמת מה שאני יכול להגיד ככה, זה שהידרופוניקה, אנחנו רוצים לבנות מודל, רוצים לבנות ממש מערכת שעובדת. המעורבות של התלמידים כשאין קורונה בדבר כזה היא מדהימה. הם הופכים את זה לבייבי שלהם, הם באים, הם מחליפים את המים, מוסיפים מים, דשן, הכל לבד, מודדים וזה. אם אין אפשרות לעשות את זה, קודם כל, הדבר שאפשר לעשות, צריך לבדוק אבל עם משרד החינוך, זה שלתלמידים בבית יהיה מודל. אבל כרגע משרד החינוך אוסר על קיום של ניסויים מהבית, אז צריך לראות האם אפשר לעשות כזה, ואז אפשר שיהיו כמה מודלים קטנים כאלה, מערכות קטנות שאפשר לבנות אותם, עם כמה משאבות ועם דלי מים,
משהו מאוד פשוט. החלק המאתגר שם זה שיש דשן, אז צריך קצת רק לוודא שמה שאנחנו עושים הוא מותר. זה אחריות של בית הספר כמובן, לדעת מה מותר במסגרת משרד החינוך. אם גם זה לא אפשרי, אנחנו יכולים, כמו שאנחנו עושים עם ניסויי מעבדה, אנחנו יכולים להקים בבית הספר מערכת כזאת, או באיזשהו מקום, לשדר את הנתונים, למדוד שהמורה או הלבורנטית, אגב, לבורנטים גם יכולים להשתתף אצלנו בהשתלמות, ואנחנו מאוד מאוד נשמח שישתתפו. לבורנטים יכולים לצלם ניסוי. אין לנו לבורנטים בבית ספר. כי אנחנו מוגדרים בית ספר יסודי, אז בגלל זה. ולהסביר, ואפילו מוקלט לתלמידים. אז יכול להיות אותו כמצלמה שעובדת לווב כזה, לאתר אינטרנט, אם את הצמחים גודלים. אפשר שכל פעם מישהו, אחד המורים או אנשי הצוות ימדוד את הערכים ויעלה לטבלה שלי בגוגל דוקס או משהו כזה, שאפשר כל הזמן התלמידים יראו את הנתונים. אז נכון, הם לא... אבל הם יצטרכו אולי אלתם. כמה בעצם דשן צריך להוסיף? כמה מים צריך להוסיף? מה אתם חושבים? אפשר לערב אותם. אבל האם זה אפשרי? אפשרי. אני מקווה שזו תשובה מספקת. אולי גם חממה, בוא נבני ככה. יכול להיות? סליחה? חממה. כן, בטח, אפשר גם בחממה. להידרופוניקה אין כל כך צורך בחממה, אבל אפשר גם לעשות בחממה, בוודאי, אפשר, כן. אם יש לכם, יש לכם חממה, אין לכם חממה בבית ספר, לא? לא. אבל אם יש לכם גישה לאיזשהו חממה, אפשר לעשות ניסוי מאוד מעניין של השוואה בין גידול בתנאים דומים של צמחים, צמחים מאותו סוג, בתנאים שונים, באדמה, בהידרופוניקה, ואפשר גם באדמה שהיא מצא מנותק, מה שנקרא, שזה מין קוקוס כזה וצריך כל הזמן להוסיף דשן. זה גם מעניין. יפה. אתה ממליץ על נושא שככה, אם היה סגר לעשות עם התלמידים, ממליץ על ככה על נושא אחר, חוץ מהידרופוניקה? אני אישית חושב שזה נושא נהדר, ממש מעניין וממש אקטואלי, מאוד אקטואלי. כן. נושא נהדר. נכון, אבל אתה ממליץ על משהו אחר חוץ מזה? אם תספרו לי קצת על בית הספר, אם יש איזושהי מגמה חזקה אולי אצלכם, אני לא כל כך... סליחה? נאסר ובלובנה, אם מכירים את התלמידים, אם מלמדים כיתה ח', אם לא יודעת. מה אתם אומרים? לא חזקה, במה חזקה זאת אומרת? גיאוגרפיה אמרתם שיש לכם? מה? לא שמעתי. יש לנו, אדם, יש לנו בבית הספר פינה של, בוא נגיד, של, שאנחנו מגדירים אותה כגינה בוטנית. אפשר לנצל אותה, זה ליד כיתות א' ב', אפשר לנצל אותה לפרויקט, למשהו כזה, לא יודעת. כן, אני שם חשבתי על הטרפוניקה, באזור הזה. כן, זה נפלא, יהיה שם זה מאוד יפה. כי גם המנהלת דיברה שהיא רוצה להכניס את זה. לבית ספר, בגלל ככה אני שאלתי. הוא לא שומע. או אפשר גם, רם, יש תקציבים מהייטק שאנחנו יכולים לפתח גם פינה אחרת חוץ מהגינה מהגינה שנמצאת? לפתח גינה? מה זאת אומרת? חממה כזאת, חממה, אצבעי טיבול, ככה לעשות משהו, לא יודעת. מתקציב של הייטיץ'? שמנים עטרם, ככה, לא יודעת.
למיטב ידיעתי, לנצל, זאת אומרת, לנצל את הניסוי עצמו לפיתוח פינה מיוחדת בבית הספר. זאת אומרת, את רוצה לקחת את הגינה שכבר יש לכם? כן. ולפתח בית? נכון. אני לא חושב שיש תקציבים מיוחדים בשביל זה. לא, בשביל הידרופוניקה לא צריך הכל מיכל של מים וכמה צינורות ומשאבה, כן? כן. כן, כן. אבל אנחנו שאלנו עד אדם יצא כבר. כן, אני חושב שהוא... לא, הנה, הוא חזר. יש לו בעיות עם הקליטה עדיין. אדם, אתה שומע אותנו? אדם? אתה שומע? כן. אדם, זה מה ששאלנו. אם אפשר גם לנצל את הפינה, את חלק מהגינה, לניסוי שאנחנו רוצים לעשות. בטח, כן, יש הרבה דברים מאוד מעניינים בבוטאז' שאפשר לשלב לחלוטין, בטח. אם יש לכם דבר כזה, אפשר מאוד לשלב את זה וללמד דברים בנית, לראות. בוודאי, בוודאי. מאוד, מאוד כדאי לשלב. בלי לקלקל אותה כמובן. עכשיו שאלה אחרת, אתה באת בשנה שעברה ועשית הדרכה לתלמידי כיתות ח' בקשר לנושא ח' כן. כיתות ח' כן. השנה מי עושה את ההדרכה? רם? יפה, אנחנו עשינו שיעור פתיחה, ששיעור פתיחה זה סטנדרטי, זה לתת מוטיבציה לתלמידים, לחשוף אותם לנושא של משבר המים, אתגרי המים. אנחנו עושים את זה היום בזום. אני חושב שכדאי לעשות את זה, בגלל שזה גם זום וגם הלקחים של שנה שעברה. תראה, אני מדבר ערבית מאוד מאוד בסיסית, ואני חושב שגם במסגרת ההשתלמות, אם את זוכרת, דליה, עלתם הרצאה דומה במפגש שהיה עם אמנון בהשתלמות. כן. לכן שאפשר עוד פעם לבוא כזה, שבוא נגיד, המורים יכירו טוב המצגת הזאת, וככה נוכל להביא אותה איכשהו. לא שומעים, לא שומעים. הכל לא בסדר. לא שומעים אותי עכשיו, אבל... אדם, אתה שוב נעלמת, אם אתה יכול... שומעים אותי? נעלם. לא שומעים? לא. עכשיו כן. שומעים אותי? כן, סליחה. אני אומר ש... את ההרצאה הפתיחה שהיא קודם אולי נעביר אותה למורים. המורים יכירו אותה טוב. ככה שלתלמידים נוכל להעביר את זה סוג משהו ביחד, כי יש את מכשול השפה. עכשיו, גם ככה זה משהו שאנחנו מעבירים אותו בהשתלמות, אז אתם תראו את זה. זה בסך הכל מצגת שבאה להסביר על האתגרים והטכנולוגים, להראות התחות הטכנולוגית במים במאות שנים האחרונות, ואת זה שלא נפתרו הבעיות, אלא נוצרות בעיות חדשות, נוצרים אתגרים חדשים. אז זה מרתק לתלמידים, זה גם מאוד מאוד חשוב. נותן להם עוד טיפה. שאלה, אדם. יש לנו שתי כיתות ח' בבית הספר. לא כל הזמן הם נכנסים לזום, לא כל המקצועות. יש, אתה יודע, בכל חברה יש תלמידים שהם... נכנסים לכל המקצועות, לכל הזומים שעושים, ויש תלמידים שאתה יודע, לא כל המקצועות. אנחנו יכולים לשלב תלמידים טובים מכיתה ח' 1 וח' 2, ולעשות קבוצה אחת ולעבוד איתם, עם הקבוצה הזאת? כן, מה שנוח לכם. כן, מה שנוח לכם. בדרך כלל, בימים רגילים, זה יותר קשה,
מבחינת שיקולי מערכת, כי אם אנחנו רוצים לעשות פתאום שיעור שקשור לפרויקט, אז אנחנו צריכים פתאום לפצל שתי כיתות וזה. אז אם זה נוח לכם, זה חד פעמי, הסיור, אם אנחנו עושים סיור או איזשהו פעילות, זה חד פעמי, בוא נגיד פעם ב. אבל כשאנחנו עושים סיור זה לא משהו שכאילו כל הזמן עושים. נכון, אין להם כל אין להם כל שבוע. נכון. כן, כן, התשובה אפשר, כן. כל חודש מפגש אחד, זאת אומרת? כמה מפגשים כל התלמידים? אתה שואל כמה פעמים אנחנו פוגשים את התלמידים? כן, כמה מפגשים. אוקיי, קודם כל יש את שיעור הפתיחה, כן? וזה שיעור רשמי שאנחנו מעבירים לתלמידים. מעבר לזה, יש את הסיור שאנחנו נעשה, שהוא יהיה סיור וירטואלי, שזה עוד מפגש עם התלמידים. ואת בעבודה על הפרויקט, לפעמים, מול התלמידים. כן, אנחנו נגיע לזה, אם זה פיזית, להתקין את המערכת, אולי נפגוש איזה תלמיד שבא להתעניין, לבדוק, למידה אנחנו לקראת אירוע הגמר, יהיה לנו להכין פוסטר, לכם. להכין פוסטר, אז אנחנו נעבוד על זה הרבה, יהיה כל מיני התייעצויות, יהיה תלמידים שיצטרכו להציג את הפרויקט, אז אולי אנחנו נדבר איתם, נכין אותם, נעזור להם להתכונן. בעצם אנחנו זמינים לכם, אנחנו נסייע, זה ככה גם במפגשים שהם לא שיעור פורמלי, כן? זה עבודה שוטפת על הפרויקט. אבל מפגשים, מפגשים, כמו שאתה מדבר, אז כן, יש לנו שיעור פתיחה, יש לנו סיור, ואולי עוד איזה שיעור, תלוי בנושא, אולי נרצה להעביר איזה שיעור ביחד על משהו שתרצו שנעביר בנושא שנבחר, שיהיה קשור לתוכנית הלימוד. הידרופוניקה, מה אתה אומר? כן, אדם, שומע? אני לא חושב ששומע. שומע, שומע, שומע. יש לי עוד שאלה, למשל, אם יהיה סיור בהמשך הפרויקט הזה, מי שהולך לסיור, שתי הכיתות או התלמידים שבחרנו רק? זה שוב, זה תלוי בכם, אבל אנחנו כן מעודדים כמה שיותר להגיע. זאת אומרת, כן היינו רוצים ששתי הכיתות יגיעו, גם אם לא כל התלמידים הם חיים את הפרויקט, משקים את הגינה, מודדים את האורך של הצמחים. זה ברור שיהיה כמה תלמידים ותלמידות שזה ילהיב אותם, ואת הרוב זה לא מספיק ילהיב, והם בטח כך היו מסביב. אבל בסיורים אנחנו רוצים את כולם, כן, כן, בטח. בטח אם זה סיור וירטואלי, זה יותר קל לחבר את כולם. נכון. אז דליה, תשאלי אותו על מה ששאלת אותי. אני שאלת קודם שאנחנו יכולים לשלב משתי כיתות. יש לנו בבית הספר פרויקט של אמירים, תלמידים מצטיינים. עכשיו אני מלמדת אותו, כאילו, יש לי שתי שעות, שבועיות איתם לתלמידים האלו בכיתות ח', קבוצה מח' אחד וקבוצה מח' שתיים, ואנחנו חייבים עכשיו לבחור נושא לעבוד עליו עד סוף שנה. אז חשבנו, שמח ואני, אם אני יכולה לקחת את הפרויקט הזה ולעבוד איתם. במסגרת אמירים. אין מניעה. אני, סליחה, לא מכיר פרויקט אמירים, אבל לא נראה לי שיש איזושהי מניעה לעשות, בוא נגיד ככה, מהצד שלנו, אוקיי? מהצד שלנו, אף אחד לא יבוא ויגיד, זה פרויקט שהצגתם במקום אחר, וזה חייב להיות רק אצלנו. לא, מה פתאום, ההפך. את זוכרת שדיברנו על עוד השתתפות בעוד תחרויות, ובתחרות המים של שטוקהולם, ו אנחנו בעד שאת העבודה של התלמידים ושלכם, תעשו אותה ותיקחו אותה כמה שאתם רוצים רחוק, ותמשיכו אותה,
אנחנו נעזור לכם גם בעוד מקומות ללכת עם הפרויקט. מבחינתנו אין מניעה לשלב את זה בעוד פרויקטים, כן? אולי תגידי לי טיפה מה זה פרויקט אמירים, תספרי לנו, כי אני לא מכיר. אולי רע מכיר, אני לא. אני גם לא מכיר. זה פרויקט של תלמידים מצטיינים אצלנו בבית הספר. בכל שכבה אנחנו עושים להם מיפוי של כל מקצועות הליבה, והתלמידים, בוא נגיד, 10 תלמידים הראשונים שהגיעו הכי טוב, אז אנחנו לוקחים אותם ועובדים אותם כקבוצה של השערה בכל מיני מקצועות. אוקיי, ומי מעביר את השערה? המורות אצלנו בבית הספר. זאת אומרת, פרויקט אמירים זה לא שיש איזשהו ליווי או אתר... לא, זה המורות של בית הספר מעבירים את ההשערה. אז בכלל אין... מה, אדם? אין שום בעיה, נשמע מצוין. אגב... למשל, דליה עשתה בשנה שעברה עם כיתה וו, עם קבוצה של אמירים, נושא של חקר גם. יפה מאוד. כן. אז השנה נעשה עם כיתה ח'. יפה. באיזה נושא היה החקר בכיתה ו'? דליה. על צמחים. עשינו על צמחים. על הגינה הבוטנית שיש לנו בית הספר. יפה, אוקיי. עכשיו, כן, אפשר גם אפשר לקחת את המסקנות והשאלות שעלו בפרויקט אחר. ולתת אותם כרעיון, בטוח היו לכם איזשהם מסקנות ושאלות להמשך. אז אפשר לקחת חלק מהדברים האלה ולבנות מהם שאלת חקר. רציתי להגיד שבלי קשר לזה, מבחינת הכרה של משרד החינוך בשעות הוראה למדעים, אז הפרויקט שלנו מוכר כשעות הוראה פורמליות בכל מקצועות המדעים. ככה שאם החלטתם להעביר, נגיד אנחנו מעבירים את שיעור הפתיחה ביחד, אז לא יבואו ויגידו לכם, לא העברתם 3 שעות מתמטיקה באותו שבוע, וצריך עוד שעה. זה נחשב, כן? אם זה עוזר לכם באיזושהי דרך. רק שתדעו. טוב, עוד שאלה. אם אנחנו החלטנו לקחת את הנושא של הידרופוניקה ולעבוד בנושא הזה, מי עושה לנו את ההדרכה, איך אנחנו יכולים לעבוד ואיך אנחנו מעבירים את זה? אנחנו נעזור לכם, אנחנו נבנה תוכנית עבודה, נבנה ביחד איזשהו מודל, אפילו נבוא ונבנה אותו ביחד, אפשר גם אולי לספק לכם איזה ערכה ראשונית, זה צריך לראות אם אפשר לתקצב את זה. אני אישית לא אהבתי את הערכה הזאת כל כך, אני חושב שאנחנו יכולים עם קצת תושייה, ביחד להשיג קצת חומרים. יש לכם בבית ספר אב בית או משהו כזה שיודע קצת לעשות חורים בדברים ולחתוך צינורות? יש. אז זה מעולה, זה בסוף, חבל על הזמן. זה אנחנו יכולים לבנות מה שרוצים. רגע, ואם אין לנו, מה עושים? אז זה פשוט יותר קשה, ואת צריכה לחתוך את הפלסטיק. הנה, נאסר עוזר לנו. כן, נעזור יחד. כן, לפעמים זה אבא של תלמיד או אמא של תלמידה שמשוגעים לדבר ואוהבים לחתוך, ורק מחכים שיבקשו מהם שיש להם הזדמנות להפעיל את הג'יקסו, את ה... לא יודע איך קוראים לכל הדברים האלה. בסדר גמור. זה חגיגה. כן, רק צריך כמובן להיזהר ובטיחות, ושלא נראה איזה ילד... תסביר לנו קצת, נאסר, מה זה ג'יקסו? ג'יקסו זה... יש לי עניין, לא מבינה, תסביר בערבית.
מוכתופיו. זה עושה רעש וחותך, זה עושה רעש. אני נפסק מים, אתה אומר נפסק מים. חותכים סוירות. לא, אללה, הוקף אתה היסה, חופי לך. טוב, רוצים להתקדם. אדם ורם, רוצים להתקדם אנחנו. כן, מתי שהוא. רוצים כבר להתחיל עם התלמידים. יפה, אז תראו, בוא, אני מציע ככה. בדף של ההשתלמות, כן. יש ממש לוח זמנים של ההשתלמות. זה תמיד נופל ביום ראשון? כן, אני אמרתי לאמנון שזה בעיה, אבל תראו, אנחנו... כשדיברנו, אמרת שזה לא תמיד ביום ראשון, נכון? תראה, אני לא זוכר את כל התאריכים, סליחה. אני, זה לא מולי כרגע. בסדר. אבל מה שאני מדבר זה פחות על המפגשים של ההשתלמות דווקא, אלא יותר על הנושא, כי המפגשים זה גמיש, זה אנחנו. כן. אנחנו, כמו שאנחנו מדברים עכשיו, זה נחשב השתלמות, זה נחשב חלק מההשתלמות. זה חלק מההשתלמות גם? כן, כן, כי זה העבודה שלנו איתכם, כן, כמובן. כן. אתם חושבים שזה פחות עבודה, כי אנחנו... מקבלים 30 שעות, אבל רק... לא, בסוף זה יוצא יותר מ-30 שעות, אתם יוצאים... בסוף יש עבודה להשתלמות, צריכים להגיש עבודה או משהו, או שרק... התוצר הסופי של הפרויקט זה פוסטר, וזה... כן, המחצית של התלמידים. אוקיי. לא, אנחנו... דליה, שאלתי המורות שמשתתפות, או המורים שמשתתפים בהשתלמות, צריכים להגיש עבודה גם אנחנו או שלא? לא, זה העבודה שלכם, זה העבודה, לא, דרך כלל לא מבקשים, אתם יכולים להכין מצגת, אתם יכולים להכין עוד תוצרים סיום, אבל זה לא נדרש בנוסף משהו מהמורים. אוקיי. יש לכם מספיק עבודה על זה, אל תדאגי. בסדר, אין בעיה. בדרך כלל התלמידים לא עובדים לבד, כמו שאתם יודעים. כן, אני יודעת. אז מה רציתי להגיד? למה אני מציע את הטבלה הזאת? כי בטבלה הזאת רואים מתי מתחיל הפרויקט ומתי הוא נגמר. אז אנחנו ככה, הוא נגמר בסוף מרץ, ב-20 ומשהו במרץ, יש שם יום המים הבינלאומי, ושם אנחנו נעשה את האירוע סיום. מתי? הלוואי שזה... מתי התאריך? בדרך כלל זה ה-22 במרץ. אוקיי. מתי, אז זה יום המים... את השאלת לענות לטבלה של התאריכים? אני אשלח שוב, זה הכל שם בדף של ההשתלמות. באתי לי כיד, אליה. אתר יש, באתר יש. בחינם זה עולה לי לשלוח שוב, אין בעיה. בהקדר הזה, שמח, אם תוכלו כולכם בעצם לכתוב בצ'אט את המיילים שלכם, ואז נוכל גם לכתב אתכם בדברים האלה בצורה ישירה, כי לא כולם רשומים ברשומים בעצם. נעשה גם קבוצת וואטסאפ, כמו שהיה לנו שנה שעברה של כל המורים, הכי טוב גם, שיהיה מיילים וטלפונים. עדיף. עכשיו, אנחנו יכולים לקחת את זה, להסתכל. שיעור פתיחה יכול להיות אפילו בשבועיים שלושה הקרובים. אפשר, ואנחנו צריכים בשבועיים האלה לעשות תוכנית עבודה עם תאריכים, כמובן שהכל טנטטיבי. אבל שיהיה לנו תוכנית, מה הנושא שבחרנו, דף אחד, מה הנושא שבחרנו, איזה כיתות משתתפות, מי השמות של המורים שמשתתפים, ומתי שיעור הפתיחה, אפשר לכתוב שיעור הפתיחה כמו גאנט, בשבוע השני של דצמבר, לא משנה, כאילו זה לא חייב להיות תאריך מדויק. סיור, אפשר לעשות סיור וירטואלי, שבועיים, שלושה אחרי השיעור פתיחה. אחר כך אפשר לכתוב בחודש דצמבר, ינואר, ואנחנו מקימים את הפרויקט. להקים את הפרויקט זה לא ביום אחד, צריך לבחור ציוד, צריך לחתוך עם כל את הפלסטיקים, מה שזה לא יהיה. גם שמתקינים את זה, שוטלים את הצמחים, הם מתים, צריך להביא שתילים חדשים, כל מיני דברים כאלה שלא תכננו. אז זה גם לוקח כמה שבועות עד שזה עומד, ואז בעצם אנחנו, יהיה לנו את ככה פברואר-מרץ, להריץ את הפרויקט כבר שאנחנו יותר מיומנים, שהמערכת לא נופלת לנו כל הזמן, שאנחנו אוספים נתונים, משווים בין כמה קבוצות,
ובעצם מתחילים להכין את הפוסטר ואת המסקנות, את הטבלאות, ואני אומר מעכשיו, בשביל שיהיה לנו בסוף מה להציג, אנחנו צריכים לתעד מההתחלה את הכל. כל בורג ששמנו, לצלם, אם אפשר בווידאו, אם שמנו צמחים, יכול להיות שהם ימותו, אנחנו לא נרצה לצלם שהם ימותו, אז כדאי לצלם שהם חיים. זה לא אומר שאם הם מתו, אנחנו לא נראה את זה, אנחנו גם יכול, זה גם מסקנות. יכולים להיות מסקנות שלא שמנו מספיק דשן, או שהמשאבה עבדה מהר מדי, והספיקה, כל מיני, אתם תראו, יש הרבה, זה נשמע פשוט. הידרופוניקה זה דבר שיש בו הרבה דברים מעניינים שאפשר לשחק איתם, ואתם תראו שזה באמת עולם ומלואו, וגם אם הניסוי בסופו של דבר הצמחים לא שרדו, או לא התפתחו לגן בוטני מהמם, זה לא אומר שאנחנו נכשלנו, זה לא אומר שאין לנו מסקנות, זה לא אומר שאנחנו לא עשינו פרויקט, ולכן אני שוב אומר, מה ש... אם לא נתעד, ובסוף לא יישאר לנו שום דבר, אז זה יהיה מבאס. מי שבסוף איכשהו הלך לו טוב, ויש לו גינה פורחת בסוף הפרויקט, אז אף אחד אפילו לא יסתכל על הגרפים, כי רואים את הצמחים ואומרים, טוב, זה יפה. אתם מבינים? כן. אז לתעד... אז קודם כל נעשה את תוכנית העבודה, נכון? שלב ראשון. בדיוק. כן, המטרה היא לעשות תוכנית עבודה, ואנחנו איתכם פה, התוכנית עבודה זה משימה של המורים להשתלמות, אם רשמתם את הנקודות ציון שאמרתי, אז אפשר גם לדבר על זה, לא משנה, אם תצטרכו להתייעץ עוד משהו, ואתם עושים תוכנית כזאת, אנחנו, אפשר, אנחנו נעבור עליה, אולי נציע קצת אחרת או משהו כזה, ונתחיל לרוץ. זה נכון, זה הדבר שכדאי לעשות עכשיו. יש שאלות? לא בנאו נאסר, דל, יפי שאלות? לא, סביר הכל מאוד יפה, באמת. עושה תוכנית קודם כל, ואחר כך הלאה נמשיך. נראה מה יהיה. אז החששות קצת, אדם הצליח להפיג אותם, אני מבין. החששות שהיו אחרי המפגש הראשון וקצת הבלבול והשאלות, אז ככה שזו שיחה טובה הייתה. כן, שיחה טובה, כן. מצוין. בסדר, אנחנו פה, יש לכם עוד שאלות או משהו, נעשה קבוצת וואטסאפ. אנחנו איתכם וחשוב שיהיה לנו כיף. חשוב שיהיה לתלמידים כיף, שיהיה מעניין, אנחנו רוצים לעשות משהו כיף לתלמידים, שיאהבו את המדע, אנחנו חיים בעולם שיש הכחשה של המדע, והכחשה של תופעות הטבע, תופעות המשפיעות על הטבע, שהן טרגיות, של מכחישי אקלים, כל הדברים האלה אנחנו בעצם על הכתפיים של ה... של הדור הזה שגודל, ואנחנו באמת רוצים לעניין אותם, לתת להם זיק בעיניים, שיאהבו את הדבר הזה, שיאמינו במדע, שיראו שזה עובד, שאפשר לבדוק דברים, שאפשר למצוא פתרונות, לא רק כל מה שאנחנו שומעים כל הזמן, שיש בעיות ואין פתרון. אנחנו בסוף, זה עולם שמורכב מ... הנה, אני... השבוע נפטרה, הלכה לעולמה מדענית, שחיה כמעט 100 שנה, אני חושב, שעל החישובים שהיא עשתה ביד שלה, בלי מחשבים, הגיעו לירח. וזה הייתה מדענית, אישה, בשנות ה-30, 40, 50, בתקופה שבה עוד בהרבה מדינות, אפילו שאנחנו נוסעים לטייל בהם, עדיין לא הייתה זכות הצבעה לנשים. אנחנו באמת
רואים את שהעולם שייך בסוף לאנשים האלה שעושים את העבודה, שמוצאים את הפתרונות בזמן שכל מיני אנשים אחרים, סליחה, מבלבלים את המוח. וזה, יש לנו הזדמנות גדולה עם התלמידים. עכשיו, זה נשמע מאוד גדול, אנחנו בשנה מאתגרת, יש תלמידים שזה לא יעניין אותם, יש תלמידים שנמצאים במקום של ייאוש, של בלבול, של לבד בבית, ברור לנו, אנחנו לא שכולם יצליחו, אנחנו נעשה כמיטב יכולתנו. לא כולם יצליחו, אבל כמה שאתם רוצים יותר גבוה, אנחנו איתכם. רוצים להעמיק עוד שאלה, רוצים לבדוק עוד ניסוי, רוצים לפרסם את זה בעוד מקום, רוצים לעשות את זה בינלאומי עם עוד בית ספר באירופה, בארצות הברית, רוצים לתרגם את זה לאנגלית, רוצים מה שאתם לא רוצים, אנחנו איתכם. אנחנו מבחינתנו, תלכו הכי רחוק שאתם מדמיינים. זה תלוי בכם ותלוי בתלמידים. אז בסדר, אנחנו קודם כל נבחר את זה, ונעשה תוכנית עבודה, נסדר את הכל, ונמשיך הלאה. יופי, אז אני מאוד שמח, ומקווה שבאמת ניפגש גם בקרוב, נוכל להכיר יותר פנים ולפנים. תודה לכם. תודה רבה. תודה. שיהיה לכם המשך שבוע נעים, להתראות. ביי ביי גם. ביי ביי.